שלום כולם, תודה שהצטרפתם אלינו. שמי דני מרגוליוס, מנהל טכנולוגיות בתחום מכניקה וניהול מידע הנדסי בחברת טימקאד, והיום אנחנו נדבר על הפתרון של אוטודסק בנושא PDM, PLM, ונראה את האפשרויות שלנו בתחום של ניהול מידע הנדסי. בעצם יש שני פתרונות לאוטודסק בנושא הזה, אחד זה ה-Vault Professional, והשני זה Fusion Lifecycle או Fusion PLM. היום נדבר על ה-Vault Professional ונראה קצת גם את הנושא של PLM. אז בעצם התהליך של ניהול מידע הנדסי אמור לאחד בין מידע, אנשים ותהליכים. אוקיי? כשאנחנו אומרים מידע, אנחנו מתכוונים למידע על הקובצי CAD שלכם, הקובצי אופיס. כשאנחנו מדברים על אנשים, אנחנו בעצם מתכוונים למהנדסים, למחלקת הנדסה והמחלקות שמתממשקות, אם זה רכש, אם זה ייצור או אם הנהלה. ופרוסס, בעצם אנחנו מדברים על תהליך של ניהול ורסיות, ניהול רוויזיות וניהול שינויים, הוראות שינוי הנדסיות וכמובן עצי מוצר. זה בגדול ככה תמצאתי. מה אנחנו יכולים לעשות בתוך המוצר PDM שלנו? אנחנו יכולים למצוא קבצים בצורה מאוד מאוד מהירה, כי זה מבוסס דאטאבייס SQL. אנחנו יכולים לנהל life cycle, בעצם זה סטטוסים, תהליכים של work in progress, review ו-release, שבעצם הקובץ נינל. אנחנו יכולים לנהל שינויים, שזה ECO'ים, אנחנו יכולים להנפיק דוחות, אנחנו מסדרים את ההיררכיה של הקבצים בתוך ה-Vault, ולאחר מכן אנחנו מתחילים להפעיל את התהליכים ההנדסיים השונים בתוך המערכת. אנחנו בעצם מדברים על כלל הפורמטים, אנחנו יודעים לעבוד עם כלל הפורמטים בתוך הוולט, בין אם זה תמונות או מסמכי אופיס או סטפ או סוליד וורקס או אוטוקאד, אנחנו יודעים לקבל את הקבצים האלה לתוך הוולט, ואנחנו יכולים לנהל עליהם תהליכים הנדסיים. חשוב לציין שגם אם לצורך העניין יש לכם קובץ שהוא בפורמט של תוכנה, כן, יש מחלקת מכניקה ויש מחלקת תוכנה, ורוצים לשמור את הוורסיה של התוכנה שכרגע החברה הפיקה, אז אנחנו גם את זה אנחנו יכולים לשים בתוך הוולט ולנהל עליו איזשהו תהליך הנדסי. זה לא חייב להיות רק CAD. אנחנו כמובן מתחברים לכלל התוכנות, כמובן לתוכנות האוטודסקיות, אם זה AutoCAD, Revit, Navis, Inventor וכדומה, וגם למוצרים נוספים כמו Solid וכדומה. אז אנחנו, יש לנו אינטגרציה מלאה, הכוונה אינטגרציה מלאה זה שהריבון של הוולט מופיע בתוך התוכנת CAD, זאת הכוונה שאני אומר אינטגרציה מלאה. דברים נוספים שאנחנו עושים, בעצם אנחנו יכולים לבנות עצי מוצר, הרי יש לנו את החלקים שלנו עם חומרים, עם מתכנן, עם רוויזיה, ויש לנו גם את ההרכבות, ולהרכבות האלה יש איזשהו מבנה היררכיה של אבות ובנים. אז בעצם, once אנחנו עושים צ'ק-אין לתוך הוולט, המערכת גם יודעת לייצר מקטים עבור אותה הרכבה. אנחנו יכולים לראות את זה כאן בצד ימין. אנחנו רואים את העץ מוצר של המקט. המקט בעצם יכול להיות מספר שמבוסס על הפארט נאמבר של המודל, או שהמקט יכול להיות השם של המודל. כמובן שאנחנו מעדיפים שמקט יהיה הפארט נאמבר, כי זה מספר ייחודי שלא חוזר על עצמו ואנחנו נמנעים מכפילויות ועוד כל מיני בעיות. אבל זה כרגע, המבנה הוא שהדפולטיבי של התוכנה הזה שהיא מסתכלת על part number בתוך המודל. דברים נוספים שאנחנו עושים בתוך הוולט, אנחנו בעצם מסדרים את ההיררכיה של הקבצים, זה כשלב ראשון, אנחנו מסדרים את ההיררכיה בדיוק כמו שהיא מסודרת היום אצלכם ברשת, ככה אנחנו גם מסדרים את זה בוולט כדי שזה יהיה מוכר וידוע, לא ממציאים שמות חדשים של תיקיות, יש לנו project A, project B, project C, ותחת כל פרויקט אנחנו שמים למשל את הנתונים התיקיות נוספות, שזה יכול להיות hardware או CAD או software או office documents, כל הדברים האלה נמצאים תחת הפרויקט, אנחנו נראה אחר כך כמה דוגמאות איך סידרתי את זה אצלי, ואנחנו יכולים לגשת לזה. מבחינת אוטומציה, הוולט עוזר לנו להיפטר מכל מיני תהליכים שכל הזמן חוזרים על עצמם, למשל הפקה של PDFים, אנחנו עשינו סרטוט, אנחנו הקפנו את הצורה, אמרנו אוקיי, עכשיו אנחנו שולחים את זה לייצור, זה בריליס, אז once אנחנו עושים את הפקודה ריליס, אנחנו בעצם יכולים להגיד לוולט, שיש ריליס, אני רוצה שתיצור PDF, או ליצור DWF, כדי שמחלקות אחרות יוכלו לצפות בקבצים, למשל אם אני מייצר PDF, אז אני יכול
אני יכול שהרכש ייגש לאותו PDF, והוא יראה את הפארט ליסט, והוא יראה את הסרטור, הוא יוכל לשלוח את, הוא יוכל לארגן לעצמו איזושהי הזמנה בנושא. אוקיי? אז זה בעצם מטפל בנושא הזה. של אוטומציה של תהליכים, כל דבר שאנחנו עושים ידנית, הרבה פעמים הפעולות האלה אנחנו יכולים להעביר אותם לתוכנה שהיא תעשה אותם, אז זה חוסך לנו זמן, אנחנו פשוט מתעסקים בדברים היותר חשובים של תכנון, במקום להדפיס PDFים כל הזמן, או להמיר סטפים, אנחנו צריכים PDF וסטפ, אז גם ליצור סטפ זה משהו שאני יכול להגיד לוולט לעשות עבורים. מבחינת ממשקים נוספים, אנחנו יכולים לבנות עצי מוצר, זה item management, item and bomb management, אנחנו יכולים לנהל שינויים ולערב את כל הגורמים בחברה בניהול שינוי שלנו, אם זה הבטחת איכות, אם זה רכש, אם זה כמובן הנדסה או מנהלים נוספים שיש בתוך החברה, הם כולם מקבלים אימייל שיש הוראת שינוי, והם בעצם צריכים לתת אינפוט לדבר הזה, האם הם מאשרים, האם הם עושים ריג'קט, האם יש להם קומנטים נוספים לפני שהם מאשרים, כל הדברים האלה הופכים להיות דיגיטליים, אנחנו פשוט לוקחים משהו שהיה ידני, או שהיה מבוסס אימיילים, ואנחנו עושים את זה תחת המטריה של הוולט. וזה משהו שמייעל את העבודה בחברה, כי אנחנו בעצם מזהים ישר איפה הצוואר בקבוק. בנוסף, למי שאופציה נוספת במערכת זה וולט אין קליינט, זה בעצם צפיין אינטרנטי, בתוך החברה, ואנשים שאין להם רישיון מלא של וולט פרופשיונל, הם בעצם עדיין יכולים ללכת ולצפות בקבצים. יש גם רישיון נוסף שנקרא וולט אופיס, שזה בעצם מי שיכול להשתמש בו, זה מנהלי פרויקטים, צריכים לאשר תהליכים, אז אנחנו, הרבה פעמים הם רוכשים וולט אופיס למנהלים, והמהנדסים יש להם רישיון של וולט פרופשיונל. והאיש יצור, למשל, יכול לגשת לסרטוטים דרך הוולטינג קליינט, דרך הבראוזר, דרך הכרום או אג' מה שזה לא יהיה בחברה, מה שעובד. הם יכולים להנגיש את המידע הזה בעצם לכל המחלקות. זה מה שיפה בפתרון PDM, שפתאום כולם רואים את המידע, וזה לא תהליך שממתינים למהנדס שישלח לנו מייל, או PDF, לאחר שהוא סיים. אנחנו יכולים לקבל את המידע הזה לבד, מקבלים עצמאות. וזה משהו שהוא מאוד חשוב. מבחינת אינטגרציות, מה שדיברנו, יש לנו אינטגרציה לפלטפורמת BIM 360, שהיא בענן, של אוטודסק כמובן, יש לנו אינטגרציה לתוכנות קאד נוספות, כמו PTC Creo, Bentley, SolidWorks, יש לנו אינטגרציה עם מוצרי מייקרוסופט, אופיס, אקסל, פאורפוינט, זה אומר שגם אם אני מוציא למשל קובץ אקסל מתוך הפריוריטי, אז אני יכול לאחסן אותו בתוך הוולט, וגם לנהל עליו איזשהו תהליך, או ליצור אייטמים מתוך אותו קובץ אקסל. אני יכול לקשר בין צוותים, למשל אם יש חברה שיש לה כמה סניפים בארץ או בעולם, יש לנו הרבה חברות כאן בארץ שיש להם מפעל באודו או מפעל בסין, אז אנחנו מתקינים את הוולט גם באודו ובסין ובישראל, ובעצם מתנהל איזשהו תהליך רפליקציה, ובעצם אנחנו ממשיקים את האזורים השונים האלה בעולם, כי מה שזה אומר, שברגע שאני עושה צ'קין לקובץ בארץ, לאחר זמן מה, בדרך כלל תלוי בחיבור אינטרנט של הצד השני, אם זה סין זה קצת יותר לאט, אבל אם זה אודו זה תוך דקות, בעצם המהנדס באודו יכול לקבל גישה לקובץ הזה, once אני עשיתי צ'קין בארץ, ואנחנו עובדים ביחד, אז הוא לוקח את הקובץ ועובד עליו, ומחזיר לי אותו, עושה צ'קין למערכת, ואני לוקח את הקובץ ועובד עליו. ויש פה איזשהו version control, כל שינוי מתועד וכל שינוי שמור בתוך המערכת, אנחנו נראה את זה אחר כך. זה משהו שמאוד מאוד עוזר בעבודה. אז בואו נסתכל רגע על הוולט עצמו. אם אני מסתכל, אז יש לי כאן את הדף הראשון עם החידושים, היום אנחנו עובדים על גרסה 2022, אני מסתכל על ה-Project Explorer, אני יכול להציג את ה-Layout שלי בכל מיני תצורות, למשל יש לי כאן Designs, בתוך דיזיין יש לי פרויקטים שונים, למשל פרויקט A, בתוך פרויקט A יש לי ספריות שאני בניתי, software, hardware, documents, data, או סתם איזשהו חלק סורר שנשאר פה במקרה, אבל אם נסתכל על איזושהי הרכבה, אז אנחנו יכולים לראות thumbnails של אותה הרכבה, או שאנחנו יכולים לראות detail view, ובעצם אני יכול לגשת ולעבוד על אותו קובץ. עכשיו, איך אני עובד? אני פשוט עושה קליק ימני open, ומה שיקרה, פה כאן יש לי אינבנטור מותקן, כמובן,
ואנחנו עובדים בתוך התוכנת קאד שלנו. אני עושה כאן למשל איזשהו שינוי, זה משנה, אני אביא את המודל הזה עוד פעם, אני אגיד save וקליק ימני וצ'קין. ובצ'קין בעצם אני לוקח איתי את כל ה-children או parents, במידה ויש לי סרטוטים של הרכבה הזאת, אני גם יכול להוסיף קומנטים, הוספת חלק, אוקיי, אנחנו מדברים על הרכבה Ember LDASM, וברגע שאני אוסף OK, אני בעצם מתין את זה בחזרה לוולט, ואז אני פשוט יכול לגשת לוולט, לעשות ריפרש, אני על אותו Ember, ואנחנו מסתכלים כאן מה אנחנו רואים, אנחנו רואים ככה, אנחנו רואים את הרכבה, את השם שלה, אנחנו רואים שהיא ברוויזיה C, אנחנו רואים שהיא בסטטוס work in progress, והיא מסווגת לקטגוריה שנקראת engineering, הכוונה היא שזה קובץ הנדסי, קובץ עובד, אוקיי? ויש לה פה גם עוד איזשהו אייקון קטן, שזה בעצם אייטמים, אז יש לה עץ מוצר מבחינת, מבחינת המקטים. סליחה. אז זה בחלון העליון, שאנחנו מסתכלים על הקבצים שלנו. בחלק התחתון, once הצבעתי על איזשהו קובץ, בחלק התחתון אנחנו רואים גם כמה לשוניות של היסטורי, ואז בעצם אם אני אסתכל בהיסטורי, אני רואה את הוורסיה האחרונה, וורסיה מספר 7, רשמתי בהערות הוספת חלק, ופריוויו קטן, וסטטוס מידע נוסף, למשל, מי יצר את זה? זה נוצר על ידי היוזר אדמיניסטרטור. מתי יצרו את זה? אוקיי? באיזה תאריך ובאיזה שעה? ואני תמיד יכול לראות גם את ההיסטוריה. אני רואה שההרכבה הזאת התחילה את חייה ב-20 למאי, בתוך המערכת שלי, ואני רואה את כל השינויים. אני רואה שהיה עבודה, אני רואה שאחר כך עשו לזה release to manufacturing, ואז הביאו את זה בחזרה ל-work in progress, ואז זה קפץ לרוויזיה B. זה היה ברוויזיה B, זמן מה, ולאחר מכן שוב זה נינל, ואחר כך זה עבר שוב לפתיחה, ואז הרוויזיה קפצה ל-C, אוקיי? אז אני גם שומר את הוורסיות, ואני גם מנהל את זה הנדסית מבחינת revision control, ואני שומר את כל התיעודים האלה, אני יודע בדיוק מה קרה לקובץ הזה, בכל שלב, once הוא נכנס לתוך המערכת. אני יכול ללכת ללשונית uses, ובעצם לראות באיזה תתי הרכבות ובאיזה בנים אני משתמש כאן. מה שזה אומר, זה שאם אני רוצה לעשות איזשהו שינוי, למשל בואו נסתכל על החלק הזה, אוקיי? ואני אעשה עליו קליק ימני ואני אגיד go to folder, בואו נלך לחלק הזה. אוקיי, הוא ליד ההרכבה פה למטה, אבל רק כדי שנבין את הפקודות קצת. אז אני יכול לעשות עכשיו where use, אוקיי? אז אני רואה שהחלק הזה נמצא בשימוש בהרכבה שלי באמבר, אבל מה שיקרה זה שאם אתם רואים את החלק הזה שהוא בשימוש ב-2, 3 או 10 הרכבות, נגיד שזה חלק סטנדרטי או משהו שחוזר על עצמו כל הזמן, אז מה אני יכול להפיק מזה? מה המידע שבעצם מעניין אותי פה? זה אומר ככה שאם אני עושה שינוי בתוך המודל הזה, ששמו הוא PTGSG, config, אז בעצם הוא יתעדכן בכל ה-10 הרכבות שהוא נמצא תחתיהן, אוקיי? אז זה בעצם, אני יכול להיות מודע להשלכות של השינוי שלי הרבה לפני שאני בכלל מתחיל אותו. וזה מה שהכי נכון, קודם כל להיות מודעים לזה. הרבה פעמים אנחנו באים, פותחים איזושהי הרכבה, אנחנו עושים שינויים, ואז בא מישהו אחר, פתאום מוצא הרכבה מפוצצת. מה קרה? לא יודעים. אז ככה אנחנו יודעים לעקוב בדיוק מה מושפע ומי משפיע על זה. כמובן שזה גם אומר שאני גם יכול לחזור אחורה, ורסיה, במידה והייתה איזושהי טעות. וכנה לגבי תתי מודלים ותתי הרכבות, יש לנו כאן איזושהי הרכבה שהיא גם נמצאת בתוך הרכבה נוספת, וככה בעצם אנחנו מבינים איך העץ מוצר שלי בנוי מתוך תוכנת הקאד. דברים נוספים שאנחנו רואים כאן, למשל אם אני עומד על החלק הזה, go to folder, ואני אעשה where used, אז בעצם אנחנו רואים שהוא בן ישיר של הרכבה LW, והוא גם, בוא נקרא לו נכד כרגע, של אמבר. אוקיי? אז אנחנו רואים כאן את כל הקשרים של הדבר הזה. ואם היה לי כאן איזשהו סרטוט, אז הייתי רואה את זה. זאת אומרת, לצורך העניין, לצורך המחשה, בואו נבנה להרכבה הזאת סרטוט, רק כדי שנראה את זה. פתחתי את זה בתוכנה, אני רוצה לעשות איזשהו שינוי, אז אני אגיד קודם כל create drawing view, אוקיי, בואו נלך לאיזשהו טמפלייט, ISO IDW, זה טמפלייטים של אינבנטור,
ואני אבנה כאן איזשהו מבט קצר, בואו נשים את זה ככה, שני מבטים, שני היטלים זה מספיק, ואני אגיד גם שאני רוצה פארקיס של אותה הרכבה, אוקיי? ואני אשים כאן את הפארקיס שלי. אוקיי, אז אני רואה בדיוק quantity, item וכל הדברים נוספים. אני שומר את הסרטוט, ולאחר השמירה, מה שבעצם אני עושה, אני מבצע פעולה של צ'קין, או נשמור את זה בתוך ה-designs, נמצא את צ'יק-צ'אק, ואני אומר צ'קין. שימו לב שהמערכת הנפיקה לו מספר ייחודי, כי יש לי כאן איזושהי סכמה דפולטיבית שכל סייב שאני עושה מונפק לי המספר הבא הייחודי, אוקיי? אני לא יכול לעשות כפילויות, ואני אומר אוקיי, ובעצם מה שיקרה עכשיו זה שאם אני הולך לוולט לאותה תיקייה דיזיינס, לאן שהטנתי את הסרטוט שלי, אז בעצם אני רואה שהיוזז שלו זה בעצם ההרכבה עם החלקים, אוקיי? אז אם אני יורד לרמה הכי נמוכה, ואני הולך למודל עכשיו ב-go to folder, כשאני אעשה עליו where used, אני אראה גם את אותו סרטוט. הנה, זה הסרטוט שכרגע בניתי. מה יש מעל הסרטוט? כרגע אין שום דבר. במציאות, מה יש מעל הסרטוט? כרטיס, מקט, אוקיי? כרטיס מוצר. אז אם אני רוצה להתייחס לאותו כרטיס מוצר, אני רוצה לבנות עץ מוצר להרכבה שלי, מה שאני עושה, אני עושה קליק ימני, assign update item, ובעצם הכרטיס מוצר, הכרטיס פריטי פתח, ואנחנו רואים את ההרכבה ואת הסרטוט שלה שהם נמצאים כאן ביחד, אני גם יכול לראות את הפריוויו של הדבר הזה, או לבקש אפדייט ולראות את הסרטוט באופן מלא, כרגע אין לנו צורך, ואז מה שקורה זה שיש לנו גם את המקט ואת הסרטוט ואת ההרכבה ביחד, מאוגדים, אוקיי, לתוך אובייקט אחד. וכשאנחנו נסתכל כאן על where used עוד פעם, אני גם יכול לבקש מהמערכת, להראות לי גם את האייטמים שקשורים לזה. אז בעצם כשאני אפתח כאן, אמרנו שמעל הסרטוט יש מכת, אז אנחנו כאן רואים את זה למעלה, אנחנו רואים את זה כאן. אוקיי, אנחנו רואים את האייטם ששולט על הסרטוט ועל ההרכבה שלי. דברים נוספים שאני יכול לעשות בתוך הוולט. אז התחלתי מזה שפתחתי את ההרכבה בתוך תוכנת הקאד, בתוך האינבנטור, והוספתי איזשהו מודל, ואחר כך החזרתי את זה לתוך הוולט. והסטטוסים כאן הם work in progress, כשאתם רואים. הדבר הבא שאני עושה, זה אני אומר בעצם change state, כי אני יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה אולי לנעול את ההרכבה הזאת. אוקיי? בוא נסתכל על ההרכבה שלי, ואני אומר, אני רוצה שהיא תהיה ב-released, בלי הסיפור. כרגע הסיפור לא מעניין. בוא נשים את ההרכבה ב-release, הוא אומר לי כרגע משום מה שהוא לא יכול, בוא נסתכל על דוגמה אחרת, נעשה לו change state, release, רק כדי שנראה את זה, אוקיי? ונעלתי את המודל שלי, אוקיי? עכשיו, הוולט כל הזמן משווה בין מה קורה בגרסה במחשב, שבע מקומי, בוורקינג פולדר שלי, מה קורה בוולט. אז אם אני אומר למשל למודל, כשיש לי עיגול לבן, אז אני בעצם אני יודע שהכל מסומכן, אני מסומכן עם הוורסיה האחרונה. אבל כשאני אומר change state ל-release, או דרך אגב review או obsolete, אני יכול להוסיף כאן סטטוסים כמובן, אז בעצם מופיע לי חיצים אדומים, כי עשיתי איזשהו שינוי בתוך הוולט, הוא מסתכל על הגרסה המקומית ואומר, רגע, זה לא אותו דבר. יש כאן incorrect version, refresh the file, אבל איפה ה-incorrect version? ב-working folder שלי, כי הוא משווה. תמיד הוולט הרי זה המקור היחיד למידע האמיתי, כי מתבצעים המון שינויים במקביל על ידי המון אנשים. אז כשאני רוצה לקבל את הוורסיה האחרונה של כולם, אז אני בעצם עושה get ally, ואני רואה שיש לי כאן כמה ריליסים, ואם אני פשוט מסנכרן את עצמי עם הוורסיה האחרונה על ידי פקודה get, אז מה שיקרה כאן זה שבעצם אני רואה את המנעול, ואני יודע שהקובץ הזה נעול, אני לא יכול לערוך אותו. אם אני אשנה את הסטטוס שוב, ואני אגיד, אוקיי, change state, הבנתי, זה ב-release, עכשיו אני רוצה את זה ב-work in progress, אז בעצם הרוויזיה קפצה ל-C, ובואו נראה את זה עוד פעם, change state, work in progress, אוקיי, ואני קופץ עם ה-revision control בצורה אוטומטית למספר הבא.
אז יש לי version control, אוקיי? ויש לנו revision control. ה-version control זה בעצם כל שינוי שאני עושה בתוכנת CAD, זה ורסיה נוספת. ה-revision control קשור לנושא התהליך הניהולי ההנדסי, שאני מחליף סטטוסים, אז אני בעצם עולה ברוויזיה. אני ככה מנסה להסביר, הרבה פעמים אנשים מתבלבלים בין ה-version ל-revision, ככה זה ההסבר הכי פשוט, הכי מתומצד, שאני הצלחתי ככה למצוא עם עצמי מול הלקוחות, איך להסביר את ההבדל הזה. אז אני יכול לעשות רק version control, אני יכול לעשות רק revision control, אבל מה שחשוב לזכור זה שהוורסיה תמיד תהיה שם, בין אם אני בוחר להתייחס אליה או לא, אני יכול לראות את כולם או רק את חלקם או רק מי שמנוהל, אוקיי? זו ההחלטה שלי איך אני מסתכל בוורסיות האלה. דבר נוסף שאני יכול לעשות, תהליך הנדסי נוסף, זה change orderים, אז אני יכול להוסיף הוראת שינוי, ואני יכול להגיד, אוקיי, שינוי קוטר, ולהוסיף הסברים נוספים ב-detail description, due date, מתי הדבר הזה צריך להיות מוכן, ב-27 ליולי, אני רואה את המודל שצירפתי, אני יכול להוסיף עוד קומנטים, אני רואה את הפייל שאני מדבר עליו, והראוטינג, למשל, יש לי כמה ראוטינגים, יכול להיות לי ראוטינג של פיתוח, שזה אנשים שונים מקבלים אימייל שאני בעצם עושה איזשהו שינוי. יכול להיות ראוטינג של הנדסה, או יכול להיות ראוטינג של דיפולט, שזה לקחת אדמיניסטרטור, אני מול עצמי, או אני מתעד בדיעבד, אז אני לא צריך להתקן אנשים אחרים, אז אני שם רק ראוטינג לעצמי. ויש לי את הסטטוס של הקוביות השונות בתהליך, מהרגע שיזמתי את ההוראת שינוי, עד לרגע שסגרתי אותה בקלוז. אז אנחנו רואים שיש לנו כאן create, open, בוא נעשה למשל, אני עושה save, ואני מעביר את זה הלאה ל-open. אז אנחנו רואים בעצם שיש לנו כאן ECO, שהוא בסטטוס open, שכתוב שינוי קוטר, ואני יכול תמיד לבוא ולהגיד, אוקיי, submit to work, אני מעביר את זה עוד שלב, בואו נפתח את ה-CEO ונראה באיזה סטטוס אני, אז עשיתי את השני סאבמיטים קדימה, אז הגעתי ל-work. מה שקורה במערכת בשלב הזה זה שבכל קובייה שאני קופץ, אנשים מקבלים אימייל לפי תפקידם, אז כשזה מגיע ל-work, ה-responsible engineer מקבל אימייל שהמקט הזה עבר ל-work ושהוא צריך לעבוד עליו. הוא בא, פותח את ה-Vault, את ה-CEO, והוא בעצם רואה את כל ההוראות מפורטות ואת כל ה-properties שרלוונטיים, הוא צריך לעשות rework, או שזה spare parts, או שלקוח דיווח על תקלה. ופתחו ECO. זה יכול להיות מגוון סיבות למה אנחנו מנהלים את התהליך הזה. לאחר שהמהנדס עובד עליו ועושה את העבודה, בעצם הוא אומר, submit to check, יש לנו checkerים, יש לנו reviewerים, ויש לנו approverים, אוקיי? תשימו לב כמה קוביות, יש לנו כמה מידע, כי בעצם זה אנשים שונים בחברה. ה-work זה ה-responsible engineer, זה כולנו מבינים שזה המהנדס. אבל יש לנו את ה-checker, שזה הבטחת איכות. יכול להיות שיש לנו גם ריוויואר, שזה בעצם הייצור, אולי המנהל ייצור צריך לבדוק אם יש לו את זה במלאי, או שהוא צריך להזמין חדש, ויש לנו את האפרוברים, שזה כבר יכול להיות מחלקת רכש, שהם בעצם מאשרים את התשלום, כמה זה עולה, השינוי הזה, וכל הדברים האלה. ולאחר מכן, רק אחרי שכולם אישרו, וכולם עברו על התהליך, בעצם אנחנו מנפיקים מ-CO חדש, ואנחנו כאילו בעצם מנפיקים הוראת עבודה, ואנחנו סוגרים את ה-CO. רק כדי שנסתכל על זה עד הסוף, אני בעצם עומד שוב על ה-ECO שלי, ואני עושה אפרוב. Okay? זה בעצם מה שקורה כאן, אני פשוט חוזר ל-ECO, אני ב-review, ואני עושה עוד אפרוב אחד, approved to approved, אוקיי, ואישרתי את ה-ECO. אני יכול להסתכל ברשימה change orderים שלי, יש לי כמה, כן? זה מה שדיברנו עכשיו על השינוי קוטר, אני רואה שיש לי שני ECOים נוספים שהם ממתינים ב-open, למשל יש כאן איזשהו שינוי מהותי שדיווחו עליו. אחד הדברים שתמיד מבלבלים בנושא הזה זה מתי פותחים הוראת שינוי, איך מנהלים את השינויים בחברה. אז אנחנו מגיעים לנושא של מהו שינוי מהותי ומהו שינוי לא מהותי. אז זה משהו שמחליטים בתוך נהלי החברה, מתי בעצם אנחנו פותחים CO, כי התוכנה או תוכנת הקאד לא יכולה לדעת שזה שינוי מהותי. אבל אם זה לקוח שהתלונן וזה משפיע לנו עכשיו על כל הליין, אז צריך לעשות איזשהו שינוי, אז זה בעצם מוגדר כשינוי מהותי, אז אנחנו פותחים על זה CO. אבל אם טעיתי בסרטוט, ואני רק צריך לפתוח את זה כדי לתקן איזושהי הערה קטנה או לשנות תאריך, אז זה לא מוגדר כשינוי מהותי, ואנחנו לא נפתח על זה CO. אנחנו רק נפתח את זה ברמה של סטייטים, של Work in Progress Review, כדי שנוכל לעשות את העריכה ולחזור לנעילה.
שוב, זה עולם ומלואו, אני מראה לכם את זה ככה בתמצית, ושתבינו את, את העניין של איך הוולט מתייחס לכל הנושא הזה. נדבך נוסף של, של המידע ההנדסי שלנו זה בעצם הנושא של PLM. אוטודסק פיתחה ומפתחת מוצר PLM בתוך הענן, אם אני מסתכל עכשיו, אני נכנס לתוך הקלאוד, לתוך הדשבורד שלי, בפיוז'ן PLM, אני עושה לוגין עם האימייל של החברה והפסוורד שלי, מי שמכיר את ההאב של אוטודסק, זה מוכר לו, כל העניין הזה, ואם נסתכל כאן, בעצם אנחנו נראה צ'ארטים, אוקיי? של תהליכים נוספים, למשל, אחד ההבדלים ששואלים, מה ההבדל בין PDM ל-PLM? אז PLM הוא פשוט מוצר ניהול מידע הרבה יותר רחב מה-PDM, כי אם הייתי יכול, אם הייתי צריך לתחום אותם, אז הייתי אומר ש-PDM מאוד מאוד קרוב לליבו של המהנדס, והוא יהודי בצורה מאוד מאוד חזקה למחלקת הנדסה, והתוצרים שמחלקת הנדסה עושה, אוקיי, זה PDF עם סרטוטים וסטפים, אבל PLM בעצם מטפל בדברים נוספים, למשל NPI, New Product Introduction, איך אנחנו, כמה מוצרים יש לי בקונספט, או כמה הם בפרודקשן, כמה הם בניהול דרישות כרגע, אוקיי, אנחנו רואים שתהליך NPI יש לו מגוון רחב של קטגוריות, אוקיי, בנוסף, מה קורה עם הסופליירים שלי, אוקיי, זה בדרך כלל, האם השינוי שאני עושה, איך הוא משפיע על, על הקבלן משנה שלי. כל הדברים האלה בעצם מטפלים, המערכת PLM מטפלת בזה. אז בגלל זה אנחנו, יש את ההפרדה הזאת, כי לא כל הלקוחות צריכים מערכת PLM, זה עוד משהו שחשוב להבין. אנשים לפעמים מתלבטים, לא יודעים האם אני צריך PDM או PLM. אז אני אומר, אם אתה לא מנהל את המידע ההנדסי שלך היום בכלל, אז אולי כדאי להתחיל מ-PDM, קודם כל, בוא נחבר את מחלקת ההנדסה, והשלב הבא זה תהיה מערכת ה-PLM, אנחנו לא רוצים להרוג יתוש עם פטיש 5 או פטיש 10, כן? אנחנו רוצים להביא את הכלי המתאים לעבודה המתאימה. אז זה משהו ככה שאני יכול לתת, לייעץ ככה מהניסיון שלי. מה יש לנו ב-PLM? אז יש לנו Product Development, Change Management, שזה תחומי חפיפה ל-PDM באופן חד-חד ערכי, אוקיי, יש ביניהם חפיפה, כי ראיתם את הניהול שינויים בוולט, אז יש לי גם כאן ניהול שינויים, אבל מה שיש לי כאן בנוסף, זה כל הנושא של הספקה, של קשר עם סופליירים וקסטומרס. בנוסף, יש את הנושא של הבטחת איכות, ותהליכים בהבטחת איכות, למשל טריינינג, נושא של הדרכה, של החברה או של הלקוחות בתוך המוצר. אז זה כל הדברים האלה, אנחנו רואים אותם כאן בתוך מערכת ה-PLM, שאני רואה למשל, כשאני פותח את ה-PLM בבוקר, אז אני בעצם רואה את הגרפים, את הדשבורד שלי, אני רואה את ההוראות שינוי שהם פעילים, אוקיי, יש לי כאן design review או training או change order, יש כאן כל מיני הערות, ואני רואה את האייטמים שלי. אוקיי, אז אני יכול להסתכל על האייטם, ולבחון את העץ מוצר, אוקיי? לא התייחסתי לזה מקודם, אז אני אגיד את זה עכשיו, בעצם כאן אנחנו רואים את העץ מוצר של המודל שלי. לגבי חיבור למערכות ERP, אנחנו בעצם יודעים לממשק את הוולט או את המוצר ה-PLM למערכות ERP, זה בדרך כלל כפוף לאפיון, זה לא משהו שהוא out of the box, אנשים צריכים להבין את זה, שלכל חברה יש את התהליכים הפנימיים שלה שהם, הם לא בהכרח אחידים, כן? חברה שמפתחת מלטים או medical devices או מכונת אריזה, יש לה בום ותהליך הנדסי, הפריוריטי שלה לצורך העניין, בוא ניקח אותו, נראה קצת שונה ומתנהל אחרת בין החברות האלה, וזה דברים שאני ראיתי בלייב. אז אנחנו בעצם צריכים להתאים את הייצור של אותו עץ מוצר שאני רואה כאן, או שאני רואה בתוך הוולט, כן, אם דיברנו מקודם על המקטים בתוך הוולט, כן, ראינו איזשהו bill of material בתוך הוולט, אבל זה לא משנה אם זה אייטם ב-PLM או אייטם ב-PDM, זה אותו אייטם, כן, זה אותו מידע. האפיון המפורט, בעצם אנחנו מגדירים איך אנחנו רוצים להעביר את המידע
מהמערכות ההנדסיות שלנו, PDM, PLM, למערכות ERP של החברה. זה משהו שצריך לעשות ניתוח מעמיק ולהבין בדיוק איך הדברים האלה מתחברים, ואז אנחנו עושים את זה. ולמה אנחנו רוצים לעשות את זה? כדי שהמידע יעבור חלק. כדי שלא יהיה לנו בן אדם באמצע שצריך להקליד אקסלים. כי once יש לי בן אדם באמצע שמקליד אקסלים, אנחנו יודעים שיהיו טעויות. אנחנו בטוחים בזה, ואני בטוח שראיתם את זה בחברות שלכם. אז אנחנו רוצים להימנע מזה, אז אנחנו נושאים מזה אוטומציה, ואנחנו מפתחים את הדברים האלה, אנחנו יודעים לעשות את זה, עשינו את זה בעבר, אנחנו עושים את זה היום תוך כדי, אז זה משהו שאם הצורך הזה עולה בחברה, אז זה משהו שאני ממליץ לכם לפנות אלינו, אנחנו נשמח לעזור, אנחנו עושים את זה כל הזמן, זה משהו שמביא המון ערך לחברה, בעצם הסטנדרטיזציה הזאת, ולאחד את התהליכים, וכולם עובדים כיחידה אחת, ולא מחלקה א', לא יודעת מה שעושה מחלקה ב'. אנחנו רוצים בעצם לחסוך זמן, זאת בעצם המטרה העיקרית שלנו, לחסוך זמן ולמנוע צווארי בקבוק, ולהבין למה יש צווארי בקבוק. once יש מערכת כזאת בתוך החברה, PDM, PLM, בעצם כל הדברים צפים למעלה. אנחנו ישר מבינים בדיוק איפה הבעיה, ולמה היא קורית, ואיך אנחנו עוזרים לפתור את זה. זה בעצם גם אחת המטרות של למה אני רוצה לנהל את המידע ההנדסי שלי, אוקיי? לחסוך זמן ולחסוך בעלויות, ולהבין למה הדברים מתעכבים. אז זה ככה, ניסיתי להעביר לכם את הרבה מידע, אני יודע, אבל זה בצורה תמציתית ועניינית, כדי שתוכלו להבין יותר טוב מה יכול להתאים לחברה שלכם, במידה שיש התלבטויות או תהיות, תפנו אלינו, אנחנו נשמח לעזור. תודה רבה על ההקשבה ויום נעים. להתראות.